מענה שר הביטחון להצעה דחופה לסדר בנושא טיפול המדינה ביתומי צה"ל של חבר הכנסת מתן כהנא, יסמין פרידמן ונעמה לזימי. חוק משפחות החיילים שנספו במערכה מגדיר מיהו בן משפחה של חייל שנספה במערכה, ובין היתר מגדיר את מערך הזכאויות הכלכליות, הרגישות והסוציאליות להן זכאי היתום, ילדו של הנספה. יובהר כי בעוד שהחוק קובע זכאות לתגמול לאלמנה ולשכול, והזכאות לקבלת תגמול חודשי לאלמנה בעד יתום מסתכמת ככלל בגיל 21, הרי שבהתאם לחוק המשפחות החיילים שנספו במערכה ניתנת ליתום הבוגר מעטפת הטבות במהלך חייו בהתאם לעמידה בתנאי החוק. בכלל זה מימון לימודם האקדמיים וקבלת דמי מחיה בתקופה הזו, טיפול נפשי ככל שנדרש לאורך כל חייו, וקבלת מענק נישואין בסכום של כ-150,000 ש"ח. בנוסף, מתוך הכרה בחוב המוסרי כלפי יתומי צה"ל וכוחות הביטחון, הוקמה ועדה ציבורית לבחינה וגיבוש המלצות בסוגיות הכרוכות במעמדם ובהיקף זכויותיהם של יתומי צה"ל וכוחות הביטחון הבוגרים, בראשות כבוד השופט בדימוס פרופסור אליקים רובינשטיין. הוועדה הציבורית ראתה בסטטוס יתום ככזה המתקיים לאורך כל החיים, ובהתאם המליצה על הרחבת הסיוע בתחום הכלכלי, השיקומי והרגשי על ידי מתן תגמול להתפתחות אישית, הכפלת הסכום, מענק הנישואין, הרחבת הסיוע במימון התערבות לרווחה רגשית ועוד. כן הומלץ לכונן יחידה מקצועית נפרדת ליתומי צה"ל וכוחות הביטחון באגף המשפחות, הנצחה והמורשת. שר הביטחון הורה לקיים עבודת מטה פנימית לשם בחינת הרחבה הנוספת של הסיוע ליתומים מעבר להמלצות הוועדה. בימים אלו נערכת עבודת מטה כאמור, בסיומה יערך תיקון מקיף לחוק המשפחות החיילים שנספו במערכה לשם הטמעת ההמלצות. המלצות הוועדה הציבורית והרחבות מכוח הנחיית שר הביטחון. אנו מאמינים, כי הרפורמה המתוכננת תסייע באופן משמעותי ליתומי צה"ל וכוחות הביטחון שנמצאים בליבנו ככל בן משפחה שכול אחר.